הסברנו שהעצם שהעלו זה בעצם בשתי האותיות הראשונות, שזה שם של השם, כל, חסד, אהבה, אחד, כל אחד בנו. כל זה גם כן אל, אל משהו, זה כיוון, זה כוונה, להגיע ליעד מסוים, אל. אפשר לפרש שאלו זה בעצם אל, ואל. אלו, יש רק האלף של ה-ואל הוא נבלה. אבל אלו אומר אל ואל. איפה יש בתורה אל ואל? יש הרבה מאוד פעמים עם עוד מילה באמצע, אל זה, ואל זה. זה ביטוי מאוד שכיח בתורה. הפרשה שתמיד קוראים או סמוך לראש חודש אלו, או ממש בראש חודש אלו, הוא פרשת ראי, ושם יש אחת מהדוגמאות העיקריות והכי חשוב בכל התורה, של אל ואל, שזה אלו, אל המנוחה ואל הנחלה. כי לא באתם עד אתה אל המנוחה ואל הנחלה. סימן שחודש האלו, כמו שהוא עיר מקלט שצריך לנוס, הנה לידו ושמתי לך, במקום מה שינוס שם. חודש האלו הוא הרבה יותר מזה, זה בית המקדש, כמו שכאן דיברנו קודם. שהבית המקדש זה המנוחה שלנו, זה הנחלה שלנו. המנוחה, רש"י אומר, זה שילה, והנחלה זה ירושלים. כלומר, גם המשכן וגם המקדש. צריך להגיע דווקא בחודש הזה אל המנוחה ואל הנחלה. המנוחה זה המנוחת הנפש. ללמוד תורה בעיר המקלט השמח שלנו. הנחלה זה הנחלה של כל אחד ואחד בארץ ישראל. זה נקרא נחלה. לכל יהודי יש נחלה בארץ הקודש. אם כן, חודש אלו זה חודש של שאיפה והתעצמות. גם אם המנוחה של השבט למות תורה במנוחת הנפש, ביישוב הדעת, בהתבוננות פנימית, בדבקות אלוקית, את המנוחה זה דבקות, והנחלה זה שיש לנו שורשים חזקים, מה שהשם רוצה שאנחנו ניכנס לארץ ישראל ונברש את הארץ, ניישב את הארץ, אז שנזכה בחודש הזה, חודש אלול, למימוש של כן באתם אל המנוחה ואל הנחלה.